שלום לכם, אני, איך שלא קוראים לי, וזה הדגם של חומת ירחו מלגו. זה הפסל, אני עשיתי אותו כמנגוס עם שתי שחביצים של קייף והיפנו, אנשים משתחררים, וחלום של רחב, בני ישראל ויהושע, תתעלמו מהטלוויזיה. יהושע זה סנסei, וכל האחרים זה הנינג'ות, הרבה נינג'ות. אוקיי, אני מקווה שתעשו לי לייקים, סאבים, והחמה יכולת גדולה. אוקיי, אני מקווה שנהנתם.